אביחי! זה מצחיק, מה אפשר לעשות? מה הקשר למשרד הרווחה ולאשפוז? מתי שהוא מתאמץ אז... למה את צוחקת? למה את צוחקת? כי הוא עושה את הכל הזה ממש טוב. את רואה, גם בגלל זה אנחנו צוחקים. אימא'לה! עברת גבולות כמו עדן פה, מספיק. תעשה בום בזה. חבל. זה מועדון. הזמן זונה רגע, זה אתה חושב. חבל שמגיעים, הם נגים. תראה מה עשית, תראה מה עשית לרצפה. די כבר. די כבר. אני בחיים שהתקשר למשפחה. תעשה את הסופרמן הזה. מגעיל. טופה. יאללה בוא. בוא תעצור! תשהה לפחות. תעשה את זה. תעשה מה?